אז שלום לכל תלמידי ה-EasyWay, אנחנו עם השאלה האחרונה בבוחן חמה התנור של הנדסה אנליטית, בואו נפצח אותה ביחד. במערכת הצירים שלפנינו, AB הוא קוטר במעגל. יש לי מעגל במערכת צירים ו-AB הוא הקוטר. שואלים אותי, מהו ההיקף של המעגל? אז בעצם כדי למצוא את היקף המעגל קודם כל, כדי למצוא למה שווה 2 פאי R, אני קודם כל צריך לחשב את הרדיוס. אוקיי? אז שימו לב, אני יודע ש-AB הוא קוטר, שהוא שווה לפעמיים הרדיוס של המעגל. אז אני אחשב את אורך הקוטר שלי, את אורך קו AB, אוקיי? כדי לגלות את הרדיוס ואז להציב בנוסחה. אז השלב הראשון, אני רוצה בעצם לחשב את 2R, את הקוטר. אני רוצה לחשב את הקוטר שלי. אז כדי לחשב אורך של קו בהנדסה אנליטית ככלל ברזל, אני צריך להוריד אנכים. אוקיי? אז אנך אחד לציר ה-Y, ואנך אחד לציר ה-X. למה זה עוזר לי? כי ככה בעצם אני יכול לראות מה האורכים של הניצבים במשולש. אני רוצה לחשב את אורך קטע AB, אז אני מכניס אותו למשולש ישר זווית, אוקיי? בגלל שאני מוריד אנכים אל הצירים, מנקודה A ומנקודה B לציר שני, לציר ה-Y. שני האנכים האלה נפגשים בנקודה הזו. בואו נבין בסופו של דבר מה ערך נקודת המפגש שלהם, כדי אחר כך להבין מה האורך של כל ניצב. אז שימו לב, בקטע הזה שיעור ה-Y של נקודה A הוא 9, שיעור ה-X של אותה הנקודה הוא יישאר ללא שוני. שימו לב, כי הקו מאונח לציר ה-X. הוא שומר על אותה הנקודה, כל הזמן הוא יהיה באותו נקודה של X, ולכן שיעור הנקודה הזו, ה-X של הנקודה, יהיה 8. אותו דבר פה. אם אני לוקח את הנקודת המפגש, ומסתכל עליה דווקא עכשיו בבניית העזר האופקית שלי, אני רואה שהיא מאונחת לציר ה-Y, וכל שיעורי הנקודות עליה של נקודות ה-Y יהיה שווה ל-5. אז בואו נראה בעצם עכשיו מה שווה אורכי הצלעות שלי, כן, הצלעות במשולש ישר הזווית שלי. אז מ-B לנקודת המפגש, אני רואה שמ-5 עלינו ל-8, 3 יחידות, לכן זה יהיה אורך צלע אחת, אוקיי, אורך ניצב אחד, ומ-5 ל-9 עלינו 4 יחידות. אז בעצם כדי לחשב את הקוטר, אני צריך להבין לכמה שווה AB. אז יש לי בעצם משולש ישר זווית, שאחד מהניצבים שלו הוא 3, אחד מהניצבים שלו הוא 4, והניצב היתר בעצם יהיה שווה ל-5, לפי שלושה פיתגורית, 3, 4, 5. אז בעצם AB, 2 הרדיוס, שווה ל-5. אוקיי? 2 הרדיוס שווה ל-5. עכשיו את זה אני בעצם אציב בנוסחה של ההיקף. כדי לחשב את היקף המעגל. אז ככה, בואו נראה. אז נוסחת ההיקף שלי זה 2 כפול פאי R. זאת אומרת, פעמיים פאי כפול R, זאת אומרת, הקוטר שלי, שימו להם, 2 R כפול פאי. אני יכול לסדר את זה גם 2 כפול R כפול פאי. את 2 R אני יודע מה הם, הרגע גיליתי. למה שווה 2R? 2R שווה ל-5. ולכן, אני אציב במקום 2R, אני אציב 5. נשאר לי פשוט להכפיל בפאי. 5 כפול פאי, ולכן התשובה השנייה היא התשובה הנכונה. שימו לב, כל פעם שאני צריך לחשב אורך של קטע, אני מוריד אנכים מהנקודה, ויוצר משולש ישר זווית כדי להשתמש או בפיתגורס, או בשלשה פיתגורית.